אמיר דדון! דבר יפה. בסוף הכל מתנקז אליי, עניין של זוויות. אני לא מבין רמזים אולי, צבעים ואותיות. מבט חטוף אל עצמי ודי, רק לא להסתכל. מה שבפנים כבר בפנים מדי, קוראים לזה הרגל. מתי אלמד לבחור נכון? להאמין, לראות שטוב, תראה כמה טוב! בלי להביט שוב לאחור, לבחור נכון. אותו הכל מדבר אליי, פוגש בי בלילות, הולך מבלי להבין לאן, האם מוכן לחזור. מבט עצוב מסביב ודי, יותר כבר לא אפול. יש ילד שמסתכל עליי, קוראים לזה לגדול. מתי למד לבחור נכון, להאמין. מתחבר אליי עניין של חלומות, אם מתעורר בדיוק בזמן אולי אוכל לזכור. בדוק יש מי ששומר עליי, נותן לי את הכוחות. עוד לא מצאתי תשובה אבל קוראים לזה לבחור נכון. תודה רבה לכם.